גימל, פרק כף א', פסוק גימל. עשו צדקה ומשפט, נבחר להשם מזבח. אומר הגרא, כמו שנאמר, הנה שמוע מזבח טוב, ללכת בדרכיו, וכתיב, ושמרו את דרך השם לעשות צדקה ומשפט. הרי צדקה ומשפט נבחר מזבח. כלומר, לעשות צדקה, לעזור לאנשים, וללכת בדרך הישר, לא לגנוב מאנשים. משפט זה לא לגנוב מאנשים. צדקה זה לתת באנשים. כלומר, השמירה של דיני ממונות, על פי גדרי ההלכה והמוסר, זה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא הרבה יותר מקורבנות. וכבר צעק הנביא שמואל, הנה שמוע מזבח טוב, להקשיב מכלב אלים. יש לאנשים דמיון שקורבנות זה דבר שיחפר להם את האבונות, וזה בא מכל מיני דתות אחרות ואמונות אחרות. אבל הנביאים צעקו על זה הרבה, שאנשים טועים, וכביכול עושים את הקדוש ברוך הוא שותף למעשה העבירות שלהם, וחושבים שאפשר לשחד אותו. וכבר צעק פעם, אחד בגדולי גדולי פוסקי הדור, סיפר לי מישהו שהיה בדרשה, שהוא דיבר בכל נדרה, אומר, אנשים קונים כאן עליות בסכומי עתק, מאיפה יש להם את הכסף הזה? מריבית, מגזלות, מרמאות, עדיף שלא יקנו עליות ולא יקנו ריבית וגזלות ורמאות. וסיפר לי פעם הנגר שעשה לנו את הספסלים למטה, שבכנסת אחד הוא נקב לי את השם של איזה מקום מפורסם, הם בקשו ממנו גם לעשות ספסלים. הוא אומר, לא הסכמתי. אני יודע שכל הכסף שם בא מגנבות, אנשים, תורמים, שהם פושעים, שהם מביאים חבילות כאלה של כסף, וזה מפרוצים את המצפון שלהם. מבצעים, מביאים שם ערימות. הוא אומר, אני ראיתי, אמר לי. מביאים כאלה ערימות, מזומן רק, של עושים של עולם התחתון, ואני לא הייתי מוכן לעשות להם ספסלים. לא רוצה לפגוע בכסף הזה. לא רוצה. אנשים חושבים, מביאים כספים שמשיגים אותם מסמים, מלבנות, מרמאות, מגזלות, והם משחדים את הקדוש ברוך הוא, וככה מפצעים את המצפון שלהם. נותנים צדקות. לא. עשות צדקה, צדקה פרושות צדקות, אבל מכסף צודק. לכן, בלשון הקודש, כל מילה יש לה פילוסופיה. בשפה זר אומרים צ'רטי. תרומות, חסד. מאיפה באה מילה צדקה? צריכים להגיד תרומה, נדבה. צדקה אתה יכול לתות אם הכסף גם צודק. אם השגת את הכסף בצדק, עכשיו הוא שלך על באמת, תיתן למישהו אחר. אבל אם אתה תהיה כמו בספרות הכללית רובינות, אתה תגנוב מהעשירים ותיתן לעניים, אבון כפול בידיך. גם שאתה גונב וגם שאתה חושב שהקדוש הוא רוצה את זה. לא. לא זו הדרך. צדקה זה קודם כל שהכסף יהיה צודק. תשיג אותו בצדק. אם השגת אותו אפילו מריבית שאסורה לפי תורה, זה אבון חמור. אבון חמור. כל שכן בדרכים עוד יותר גרועות. כי ריבית לפחות מזה שנתן לך את הריבית הסכים לתת. זה רק אסור על פי התורה. כל שכן אם אתה השגת את זה בדרכים שהנותן בכלל לא רצה לתת. רימית אותו, שיקרת אותו, עונית אותו, גזלת. אז מה אתה מביא? זה אומר הפסוק. הלא אני השם, יש פסוק. שונא גזל בעולה. האם אתה מביא קורבן עולה לקדוש ברוך הוא, אבל גזלת לפני כן את הבהמה, הקדוש ברוך הוא שונא אותך. שונא אותך. אתה עושה אותו כביכול שותף סמוי לעסקים שלך. ולכן אמרו חז"ל, פסוק, וגמרא, זה להלכה, שאם בן אדם גונף פרי, יש פסוק, הוא בוצע ברך, נייץ השם. אם בן אדם גנב ממישהו תפוח, בוא נאמר, ועל זה הוא עשה ברכה, בורא פרי העץ, ברכה. אין זה מברך על המנעץ.
או כביכול מקלל את הקדוש ברוך הוא. למה? אתה לא מתבייש. אחת בשתיים. יאמר לו הקדוש ברוך הוא, או שאתה לא מאמין שאני יודע שאתה גנבת את זה, או שאתה חושב שאני מסכים שאתה דברך על זה. לא. גנבת, יותר טוב שתוכל בלי ברכה. אל תשתף אותי. איך תחזיר את זה? אתה רוצה לאכול את זה? אז מה אתה מכניס אותי כשותף סמוי? הוא בוצע ברך, נעץ השם, אתה מקלל אותי. תעשה את החטאים שלך בבקשה לבד, בלעדיי. אל תעשה אותי שותף. ברכות? לא. זה מה שהוא אומר כאן. עשות צדקה ומשפט, נבחר להשם מזבח. איך הוא רוצה את זה יותר? מכל קורבנות או צדקות וכל סוג שהוא. צדקה צריך להיות צדק. זה המילה צדקה. תיתן למישהו אחר את מה ששלך. וכותב צדיק גדול מאבות תנועת המוסר, כותב בספר שלו, רמנדה למרימנוב קראו לו, שהוא היה לו פלא, הוא ראה הרבה אנשים שהילדים שלהם נהיו רשעים. הוא בדק והוא ראה שהם הכילו אותם כסף גזול. או כל מיני דברים, צריך לדעת מזה. הוא מביא מתנות לבית כנסת, תורמים ספר תורה, תורמים אני יודע מה, והכסף גזול. זה מקטרג עליו בבית כנסת כל הזמן. הוא חושב שעכשיו הוא הביא ספר תורה, עכשיו הוא תרע מיכל, עכשיו הוא הביא ספסלים, אני יודע מה, הוא ספרים, יש לו עכשיו זכות. הוא גונף, עכשיו לפחות גם יש לו זכויות בבית כנסת. הוא לא יודע שזה ספר תורה מקטרג עליו כל הזמן. צועק, אני גנוב, אני גנוב. אבן מקיר תזעק, כתוב בפסוק, אבן מקיר תזעק, או כפיס מעץ יענן, אז מה אתה מבין? טיפש. ועוד פירוש, כמו שנאמר בירמיהו פרק ט', אל יתעלה לחכם בחוכמתו, ולא העשיר באושרו, ולא הגיבור בגבורתו, ככה צועק הנביא. עד. מתגאה, חכם, מה אתה מתגאה? נולדת עם הרבה IQ, מה יש לך? ולא הגיבור בגבורתו, איך אני מתגאה, שיר, שירים, מה יש לך להתגאות? לך תראה הסוס, יש לו שרירים יותר מה שאתה. תראו רגל של סוס זה רגל. לא בשקי האיש ירצה. לא בגבורת הסוס יחפוץ, מה אתה בוא? מתגאה להעשיר באושרו, אז מה? כזו חייבי לך כסף. מה אתה? זה אתה? במה כן מותר להתגאות? כי אם בזאת יתעלל המתעלל, אומר הנביא, השכל ויודע אותי, כי באלה חפצתי נאום השם. עשות צדקה ומשפט. כי באלה חפצתי. אומר הנביא ירמיהו. והרמב״ם העריך על זה הרבה במורה נבוכים. אתם רואים מה אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני רוצה? עשות צדקה ומשפט. הוא כתיב בהושע, כי חסד חפצתי ולא זבח, ודעת אלוקים מעולות. דעת אלוקים יותר חשובה ונעלית ורוממת בעיני הבורא מלווי קורבנות עולות. הרי אומר הגר"א, חסד והשכל. ואמר קם כאן, על צדקה ומשפט, שגם נבחר מזבח. ואמר אלו הגימל. מה זה הגימל? נבחר מזבח. מה? יש נדר, יש נדבה ויש תודה. יש שלוש סוגי קורבנות שאדם מביא. אחד זה נדר, זה שאומר הרי עליו, עליי, להביא קורבן זה וזה. יכול להיות שאומר עולה, שלמים. זה נקרא דין על הגברה, על האדם, עליי. לזה קוראים, תזכירו נדר. הווה אומר, אם הוא לקח בהמה, אמר זאת עולה. ואחר כך היא מתה, צריך להביא אחרת. זו שלמים, מתה, נגנבה, צריך להביא אחרת. זה בנדר. סוג שני זה נדבה. נדבה זה אומר, הרי זו עולה. הרי זו שלמים. מתה לא צריך להביא אחרת. כי הוא לא לקח אחריות עליו. מה זה תודה? עכשיו נדר או נדבה הוא לא היה חייב בכלל. זה וולונטרי, מתנדב. תודה זה נעשה לו נס.
הקדוש ברוך הוא עשה לו נס. אז הוא בא להודות לקדוש ברוך הוא. זה קורבן תודה. סוג שלישי. אם כן, יש לנו שלושה סוגים של קורבנות שאדם מביא. להבדיל מקורבנות ציבור וקורבנות חובה. כנגדם אמר אלו הגימל נבחר מזבח. נגד נדר אמר משפט. נגד צדקה, נדבה. ונגד חסד, תודה. מה למה? מה קשור חסד לתודה? על חסד שעשה עמו השם. ודעת אלוקים הוא נגד עולות. הוא נגד עולות. אם כן, בסיכומו של הפסוק, לימד אותנו הכתוב, שסדר עדיפויות הוא עבודת השם בדעת. דעת השם. התחברות, התחברות הרצון השם. גם הדברים שמאוד רצויים, חסד וצדקה, זה בתנאי שיהיו כפופים לרצון השם. בתנאי שיהיו כפופים לעמוד המידה של צדק ויושר. ולא, עדיף שלא יבואו לעולם. ד' רום עיניים ורחב לב, ניר רשעים חטאת. רום עיניים, כי ג' דברים הוא משהו בין תלמידיו של אברהם, אבינו עליו השלום, לתלמידיו של בלעם הרשע. במסכת אבות פרק ה' שאלו חז"ל מה הבדל בין תלמידיו של בלעם לתלמידיו של אברהם. אחד הדברים, עין רמה. רום עיניים. עין רעה ורוח גבוהה ונפש רחבה. והם קנאה ותאווה וכבוד. וזה שם רום עיניים ורוח גבוה. רוח גבוה. רחב לב ונפש רחבה. ניר רשעים ועין רעה. והקינה היא חטאת. שמוצאים את האדם מן העולם ויהיה נחסר מן העולם. ובכן, רום עיניים, רחב לב, ניר רשעים, חטאת, חטאת פירושו חיסרון. המילה חטאת באה מלשון חטא. חטא פירושו חיסרון, כמו להחטיא את המטרה. זה שורש המילה חטא. חיסרון. שלושת הדברים האלה שנקב התנא בפרקי אבות, רומז אותם כאן שלמה בפסוק. שהם למעשה מוצאים את האדם מן העולם, וביארו המפרשים במסכת אבות. שאין מדובר רק עולם הבא. לא, לא, מדובר על העולם הזה. שלושת הדברים האלה הם גומרים את החיים של בן אדם. רוב או כמעט כל האנשים רצים אחרי זה, ולכן מוגדרים כתלמידי בלעם הרשע, ואינם יודעים שלמעשה הם הורסים לעצמם את החיים. הקנאה הם כל חטאת. עד כדי כך שמר הפסוק, רקב עצמות קנאה. העצם זה הכי קשה בגוף. אנחנו מוצאים עצמות של בני אדם מ-2,000-3,000 שנה. ולמרות זאת, קנאה יכולה לגמור אותה. הקנאה שבן אדם אכול קנאה, אומר הז'רגון האנושי, אומרים, הקנאה אוכלת אותו. אוכלת אותו. לא אומרים, הכבוד אוכל אותו. לא אומרים, אתה אוכל אותו על שום דבר. הקנאה אוכלת אותו. יש חוכמת אנוש בפתגם. רקב עצמות הוא אוכל את עצמו מבפנים. והדברים בדוקים רבותיי. אין כמעט מחלה שבן אדם לא יכול לקבל מזה. אני כבר לא מדבר על התקפות לב, או הרי מוח, או על לחץ דם וכדומה. ומה את הכל? הוא אדם שהוא אכול קנאה, הוא אוכל אותה. והפסוק מתאר את זה אצל המן. המן היה לו כל טוב בעולם. מלך על 127 מדינות. כמעט מלך. ראש ממשלה. אבל איש אחד זקן לא קם לפניו. כל זה אינו שווה לי. איך? קינה. קינה של בן אדם. זה מה שהוא אומר כאן. קינה אוכלת. ב' עין רע. עין רע הערכנו פעם הרבה. עין רע פרושו שאדם לא מפרגן לשני. זה פירוש עין רע. עין רע זה אדם לא יכול לראות של השני טוב לו.
זה כואב לו. ממש. אפילו שיש לו כל טוב, הוא בעצמו. זה שלשני יש טוב, לא יכול. עין רע ממה הוא נהנה? מזה שיש רע לשני. זהו סדיזם. סדיזם הוא לא רק וולגרי כזה, שבה אדם מרביץ לשני, הוא מתעלל בשני. זהו סדיזם נדיר, נדיר, של ממש חולי נפש, סוטים. אנחנו מדברים על מה שיש לרוב רוב האנשים. רוב רוב האנשים לא יכולים לפרגן לשני. לא יכולים. זה עין הרע. שמחים של השני רע. לפני כמה זמן ראיתי שר אחד חשוב. הוא תיאר את המצב בחברה. כאן במדינה. ואמר, אני לא רואה על הפנים של האנשים שום שמחה. כולם יבשים, עצובים. כל השמחה שהייתה לנו נעלמה. נשארה לנו רק שמחה אחת, אומר. השמחה לעד. זה מישהו רואה שהשני רע לו, הוא שמח. נפל, התרסק, זהו. שמחה לעד. זה שמחה של עין רע. שיש לבן אדם עין רע, הוא נהנה מהצרות של השני. זה האוכל שלו, שמח. המערה, הוא נהנה. וכמובן, כשהוא רואה לשני טוב, זה אוכל אותו. שוב, אין לו את העולם הזה. עין טובה הרחבנו, זה לא עכשיו הזמן, בדיוק הפוך. הוא שמח, הוא רואה, זה יש לו ילדים טובים, זה יש לו אישה טובה, זה יש לו רכוש טוב, זה יש לו מכונית יבה, זה התקדם. כל מה שהוא רואה אצל אדם טוב, זה שמחה, כמו שאצלו לפחות. זה עין טובה. עין רע זה בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. וזה מה שאומרים, שבאדם עין רע יכול להזיק לשני, זה הפירוש וזה יכול להזיק. הוא לא צריך להתכוון לעשות לעין הרע. זה. לכן תמיד אמרו חזל, אל תמשוך את האש של האויב. עצפינו עצמכם, לא להתבלט. אנשים הצליחו הרבה שהיו בשקט, סתירו. פתאום התחילו להתפאר, להתגלות, ככה וככה, פתאום היו להם נפילות קשות. למה? הם משכו את האש של העיניים של אחרים. וכמובן, רוח גבוהה זה הגאווה. זו השחצנות, זו ההתנסות, זה הבלעם. תלמידיו של אברהם בדיוק הוא רוח שפלה, ענווה. הגאווה, שוב, שאנשים רצים אחריה, היא למעשה הורסת אנשים את החיים. הוא תמיד מרגיש, זה פגע בי, זה הסתכל עלי ככה, זה אמר לי ככה, זה ככה, זה ככה, תמיד הוא. היום לא כתבו עליי בעיתון, מחר לא כתבו יפה, הוא תמיד מרגיש. אבל הצדיקים בדיוק הפוך. אברהם אומר, בנפשי כאפר לה כל תהיה. הוא לא מחפש את זה, אלא הפוך. כמה שאומרים עליו דברים, הוא יודע, הוא לא, שוב, לא מדברים על משחקים, כי זה לא יכול להיות. מדברים על כל העולם הפנימי של בן אדם. הוא יודע שהוא יותר גרוע מכל זה. הוא יודע, באמת. זה מה שאמר אברהם, אני אוכל אפר ואפר. כמה שבן אדם הוא צדיק יותר גדול, תדעו לכם. הוא יודע שהוא רואה את כבוד השם, הוא רואה את מה שהוא צריך לעשות, הוא יודע שהוא לא מגיע לאחד חלקי אלף של זה. בדיוק זה הפוך, יחס הפוך. יחס הפוך. זו מידת הענווה האמיתית. היא מידת הענווה האמיתית. שבן אדם הוא באמת חושב, הוא באמת מרגיש. באמת מרגיש. וזה ראינו, כמה שבן אדם הוא יותר גדול ויותר, רואים גודל, הרוח הנמוכה זה לא יאומן, לא יאומן. בדיוק הפוך מרוח הגבוהה שאתה רואה אצל כל זה. אני בן אדם רק נהיה חבר כנסת, אתה יכול לדבר איתו, יש לו ארבע עוזרים ומעבירים אותך בטלפון אחד לשני. כבר אתה לא יכול לדבר איתו, ארבע מבטחים שומרים עליו. ותוכלו לראות כל גדולי וצדיקי הדור. אנשים נשגבים, כל אחד יכול לבוא לדבר איתם, לשאול אותם, נות להם, הכל, לא. לא, אתה לא מרגיל בכלל שום דיסטנס, כלום. יורדים אל המוני העם, אל השפלים, אל הכל, מתוך, לא איזה התנסות, באמת אתה, מי שיודע את הדברים וראה וחש, הוא יודע אותם. למה זה תלמידי אברהם? והעולם השני זה תלמידי בלעם. שכמה שיהיה להם כבוד, אף פעם זה לא מספיק. אף פעם זה לא מספיק. וזה אוכל לו את החיים.
יש סטטיסטיקה שהמדענים לא יודעים איך לפרש אותה. זה התפרסם לפני כמה זמן. התפיסה הרווחת הייתה שבמשכנות עוני, בתת תזונה, בתת רופאים, בתת בתי חולים, בתת אנשים חולים, בכל מיני מחלות, גוף ונפש וכדומה. אבל איפה שיש מה שנקרא ציוויליזציה מפותחת, תרבות העושר, איכות החיים, אז אנשים יותר בריאים, יותר שלמים, יותר... בריאות הגוף, בריאות הנפש.